היי חברים, היום תקבלו מתכון לעוגת סירופ הדרים אוורירית וספוגית שהיא גם פרווה ומושלמת לשבת. יש לה סירופ מהמם ושמים מעליה קוקוס, והיא אחת העוגות שהפשטות בה פשוט מנצחת והיא תמיד מצליחה. בעוגה הזו לא מפרידים ביצים, אלא רק מקציפים אותם שלמות כדי שיהיה לעוגה יותר נפח והיא תצא גם אוורירית יותר. אז בואו נתחיל. כמו שאמרתי, לא מפרידים ביצים בעוגה הזו, אבל כן צריך מיקסר אם רוצים שהיא תצא אוורירית. אפשר גם מיקסר ידני, ואם אין לכם מיקסר, תקציפו בעצמכם עם הטרפה, בקערה רגילה ל2 דקות, היא עדיין תצא טעימה מאוד. אז לתוך קערת המיקסר שמים 4 ביצים גדולות או 5 בינוניות. מוסיפים לקערה חצי כוס סוכר, ומפעילים את המיקסר עם וו הקצפה למשך 5 דקות, או עד שהביצים נהיות בהירות יותר. אחרי 5 דקות מוסיפים בזרם דק ואחיד חצי כוס שמן קנולה תוך כדי הקצפה. וכאן בסרטון יש לי מיקסר חדש, מיקסר של בוש, מחברת החשמל לצרכן, שפינקו רק אתכם הצופים שלי בלבד בקופון הנחה של 20% לרוכשים דרך הקופון שלי. אם אתם רוצים לדעת עוד פרטים, צילמתי לכם סרטון שלם שבו הסברתי הכל, אני אשים לכם קישור לסרטון בתיבת המידע ובתגובה הראשונה. ואחרי שסיימנו עם השמן, עדיין ממשיכים להקציף, ובצד מגרדים תפוז אחד שטוף, אנחנו צריכים את הקליפה שלו. סך הכל צריך כפית אחת של גרידת תפוז. את אותו תפוז שגירדנו, סוחטים, ואנחנו צריכים סך הכל 2/3 של מיץ תפוזים. אז מזגתי 2/2 לתוך הכוס הגדולה כדי שיהיה קל למזוג למיקסר. כדי להשלים ל2/3 כוס מיץ תפוזים, אל תחתכו עכשיו עוד תפוז בשביל זה, אפשר להוסיף מים עד לסוף ה2/3. גם כאן, תוך כדי הקצפה, שופכים את מיץ התפוזים בזרם דק עד שהכל נגמר. מוסיפים אחרי זה גם את גרידת התפוז, וככה התערובת צריכה להיראות כרגע. עוצרים בשלב הזה את המיקסר, עד עכשיו הוא עבד סך הכל בערך 10 דקות. בקערה בנפרד עוברים לערבב יחד את המרכיבים היבשים. אז בקערה בנפרד שמים 1.5 כוס של קמח לבן, אני ניפיתי את הקמח מראש. לקמח מוסיפים שקית שלמה של אבקת אפייה, וחצי כוס של קוקוס. מערבבים טוב טוב את התערובת הזו. ועכשיו שמים 1/3 מתערובת הקמח לתוך תערובת הביצים, עד שכל הקמח נבלע. ואז שמים נגלה נוספת של הקמח, מפעילים שוב חצי דקה עד שהכל נטמע, ואז שמים את הקמח בפעם האחרונה, את הכל. מערבבים עוד חצי דקה במיקסר עד שהכל נטמע ולא רואים יותר קמח. זהו, הבלילה שלנו מוכנה. עוברים לשמן תבנית בקוטר 26 או קוטר 24 לעוגה גבוהה יותר. שמים כפית של שמן ועם מברשת מורחים על כל התבנית. אחרי זה מערבבים קצת את בלילת העוגה עד למטה עם לקקן, ושופכים את כל הבלילה לתבנית העוגה המשומנת.
התבנית נכנסת לתנור 160 מעלות, מצב רגיל שזה פס עליון, פס תחתון ולא טורבו, למשך 40 דקות או עד שהעוגה יוצאת יבשה ובודקים אותה עם קיסם. בזמן שהיא בתנור עוברים להכין את הסירופ. בסיר קטן שמים חצי כוס סוכר, רבע כוס מיץ תפוזים ורבע כוס מים. על אש גבוהה מערבבים מעט עד שהסירופ מבעבע ואז סוגרים את הגז. הסירופ שלנו מוכן. אנחנו רוצים שהסירופ יספיק להתקרר לפני שהעוגה תצא מהתנור. שופכים את הסירופ בדיוק כשהעוגה יוצאת מהתנור והסירופ אמור להיות קריר, הוא לא אמור להיות רותח. אז הנה העוגה המהממת שלנו יצאה מהתנור. לוקחים עכשיו שיפוד ועד ללמטה של העוגה עושים חורים עם השיפוד בכל העוגה. ואז לוקחים את הסירופ החמים שלנו או הקר ושופכים על העוגה החמה מאוד, ולאט לאט אחרי שהזמן עובר הסירופ יתחיל להיספק בכל העוגה. עם כף או כפית אפשר להרים את הסירופ שבצדדים של העוגה כלפי מעלה עד שכולו נספג. מחכים עכשיו 5 דקות שכל הסירופ בטוח ייספג ומפזרים מלמעלה קוקוס בנדיבות. וזו העוגה הנוספת המהירה שלי לשבת, מקווה שאהבתם ושאתם מתכננים כבר להכין אותה גם. בעוגה סך הכל יש כוס סוכר כמו בכל עוגה סטנדרטית, חצי בבלילת העוגה וחצי בסירופ. אם רוצים שהעוגה עצמה תהיה יותר מתוקה, אפשר להוסיף לבלילה שלה עוד רבע כוס סוכר. כלומר בבלילה עצמה 3/4 כוס סוכר ואז בסירופ עוד חצי כוס סוכר. אם אהבתם את הסרטון מוזמנים ללחוץ לייק, לשתף אותו, וכמובן להירשם לערוץ בחינם אם עדיין לא נרשמתם. תודה חברים ונתראה בסרטון הבא.